תשובה אחת נכונה וכל השאר לא פתרו כלום, אז הוא ה-800. אוקיי. אז תמיד השלמות זה באופן... לא, לכן אמרתי, בשלמות שאין שלמות אחריה, אפילו שברמה התיאורטית זה השלמות המוחלטת. אז כן. אז כזה, בן אדם שהוא, נגיד, יש היום בן אדם אחד כזה. נגיד שניים, יאללה. בכל העולם הוא הכי מאושר. שני סינים באיזה מערה. בסדר. אוקיי. ואנחנו חוקרים איך עכשיו לעשות את השינוי כל כך קטן הזה, אבל כנראה גדול בראש. זה גדול, זה שינוי מהותי. בשביל להגיע לשם מהר. נכון. בלי להשקיע הרבה מאמצים. עם כמה שפחות מאמצים. אוקיי, מה אתם אומרים? נו, רעיונות, משהו? נו, מישהו, תשובה? טוב, אה? איך בן אדם יכול, איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהדבר הכי רע לו בחיים יהיה לו כאילו הכי טוב? הכי רע, אבל יהיה לו באמת הכי טוב, לא כאילו, לא לטובה או זה, באמת יהיה לו הכי טוב. אתה חושב שלמישהו פה יש תשובה לעניין הזה? אנחנו באנו לשמוע את התשובות. אז בוא נתקדם. אז בוא נתקדם. לא, סתם, זה לא עוד רעיונות. לא, אני חושב שהשאלה קטנה. כן. לא משהו בזאת. אתה אומר שהשלמות הזאת, רגע, לפני כן, לפני זה, רק תחשבו שהשאלה הזאת היא לא שאלה נכונה. יש שאלה אחרת שצריך לשאול אותה. והיא תקדם אותנו לתשובה. אנחנו שאלנו איך אפשר. במקום איך אפשר. האם אפשר. מה אם איך אפשר? אבל האם בכלל אפשר? מה אתה, כמו שאלת אותי למה? מה זה למה? האם זה בכלל נכון? אולי זה אי אפשר? לא לקפוץ איך. זה קשור לשאלה שלי. כן, מה רצית לשאול? לא, כי מהשאלה הנכונה, עכשיו אנחנו נתקדם. קודם כל לבות איך, האם, ואז אם נגלה שאפשר, אז כבר נדע איך. זהו, שאתה מדבר פה כל הזמן על שלמות, אז אני שואל אותך אם אתה מגדיר את השלמות כמשהו יותר תיאורטי או משהו... אני מגדיר את השלמות כדבר שכשתגיע אליו לא תשאל מה זה שלמות. אבל... שאתה תחווה מצב שבו לא הלכו יותר שאלות, ספקות, תהיות, מה זה שלמות. זהו, השאלה העיקרית היא האם באופן מעשי זה אפשרי. נכון, יפה, זאת השאלה. עכשיו למה? כי ברגע שבן אדם אומר איך אפשר, הוא בעצם משקר. למה הוא משקר? כי הוא כבר מניח שאפשר, ועכשיו אומר איך אפשר, מי אומר שאפשר, אולי אי אפשר בכלל. ולכן אני אומר, אני צריך לשאול האם אפשר. יפה. עכשיו איך אנחנו מתקדמים מכאן? עכשיו השאלה הבאה, אוקיי, אז אנחנו שואלים האם בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא תמיד ירצה את המציאות, נכון? בוא נגדיר, שהוא תמיד יהיה מאושר, בסדר? עכשיו איך אנחנו מתקדמים בשאלה הזאת? התשובה מאוד פשוטה. בוא נתחיל לפרק את השאלה, בוא נתחיל להבין את השאלה, ודרכן נבין יותר, אוקיי? אז קודם כל בוא נגדיר, לדוגמה, מה זה אושר. בוא נגדיר אותו, אבל צריך להיות הגדרות מדויקות. אושר, אני אתן הגדרה, אם מישהו לא מסכים, שנתווכח, בסדר? אושר זה מצב שיש התאמה של 100% בין המציאות לבין הרצון שלך. אם אין התאמה, אתה לא מאושר. אם יש התאמה, אתה מאושר. עכשיו, האושר זה לאו דווקא אושר. אפשר לקרוא לו תענוג, אפשר לקרוא לו תשוקה, אפשר לקרוא לו הרמוניה, אפשר לקרוא לו טוב, כל אחד, לאו דווקא מילה אושר. הנאה, לא אכפת לי. הרעיון הוא שהשלמות במרכאות זה כאשר הרצון והמציאות מסונכרנים. ברמת ההגדרה. האם זה נכון ההגדרה הזאת? נכון? עכשיו בעצם, אז אנחנו עכשיו שואלים האם בן אדם, אז בוא תשאל את השאלה מחדש, מה אנחנו שואלים? כי תמיד לשאול האם בן אדם יכול להיות מאושר בשלמות זו שאלה כזאת ארטילאית. אם בן אדם יכול להיות מאושר בשלמות, איפה אני יודע? האם בן אדם יכול תמיד שתהיה התאמה בין הרצון שלו לבין המציאות? זאת השאלה. נכון? צריך להתחיל להבהיר את השאלה, לא לשאול שאלות מורפלות. מבטיחים לך גן עדן, אבל מה יש בגן עדן הזה? רגע, מה יש שם? מי אמר שזה טוב, אוקיי? מה, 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 מה זה מעניין? כאילו, צריך להתחיל לחדד. אוקיי, אז אנחנו שואלים, האם בן אדם יכול לבוא למצב שתמיד תהיה התאמה בין הרצון שלו לבין המציאות, נכון? עכשיו, ואז מה השאלה המתבקשת? השאלה הראשונה שלך. מה השאלה הראשונה ששאלת? האם הרצון שלי הוא תחת אחריותי? כי אם הוא באחריותך, אז אין בעיה. למרות שגם אז יש בעיה. נניח שהוא היה באחריותך, אתה חייב לקלוט משהו עכשיו. גם אם הוא היה באחריותך, אתה יכול לרצות את המציאות רק אחרי שהיא קורית, לא תוך כדי שהיא קורית, לא לפני שהיא קורית. נכון? בוא נניח שהרצון שלך בבחירתך. נניח. אז האם זה אומר שאתה יכול לרצות תמיד את המציאות בשלמות? לא. למה לא? כי אתה יכול לרצות אותה רק אחרי שהיא קורית. נגיד, אתה קודם כל צריך להיות מודע למה שקורה, ואחר כך לרצות אותו. אתה אומר, אוקיי, אני מודע שזרקו עליי אבן, עכשיו אני ארצה, כי אני שולט ברצוני.
אבל אתה לא יכול תוך כדי שזורקים עליך אבן, או לפני שזורקים עליך אבן, לרצות שיזרקו עליך אבן. מי יותר מאושר? מי שרוצה שיזרקו עליו אבן וזרקו עליו, או מי שזרקו עליו ואז הוא רוצה את האבן שזרקו עליו? אגב, אתה מעבוד פה שני דברים, שני דברים. אה? תחכה, מה, תכף, בוא נחדד את זה. אני רציתי להגיד מה שאמרתי פה, זה שגם לו יצויר שאתה יכול לשלוט ברצון שלך, זה עדיין לא מאושר בשלמות. למה זה לא מאושר בשלמות? כי לא כיפו את האלמנט הזה של הזמן בעצם. הרגע. אה? אתה רוצה לשלוט ברצון שלך? לא. עוד פעם, בוא נניח שהוא... גם. לא, אבל בוא נניח שהוא שולט בהכל. יש שלמות, יש חוסר. אין שלמות, יש חוסר מתי יש רצון על ה... כי גם אם אתה רוצה לרצות את המציאות, זה גם חיסרון, לדוגמה. את הבאת את זה מכיוון אחר, היא אומרת, כי גם אם אתה רוצה, אומר, טוב, מעכשיו אני רוצה לרצות את המציאות, זה גם כן חיסרון, גם אין התאמה. המציאות היא אובייקטיבית. אה? המציאות היא אובייקטיבית, כאילו, קיימת מציאות, כי אם אתה צריך לרצות, אז זה כבר נדפקת. זה כבר נעשה שרוב מציאות. זה כבר נעשה שרוב מציאות. נכון, ובנוסף לזה גם הוספתי בשביל החידוד, שגם אתה יכול לרצות אחרי, אתה לא יכול לרצות לפני. אוקיי, אז עכשיו השאלה היא אחרת שצריך לשאול אותה. בוא נשאל את השאלה עכשיו מכיוון אחר. אני יודע אפילו שאתה מעבוד פה שני דברים. אז תסביר, דבר. כשאתה אומר, כאילו, אני רוצה משהו, אתה כאילו מכוון עצמך לאיזשהו מקום מסוים. כאילו, בטווח הזמן הזה שבין המחשבה הזאת, נגיד, שעברה לך בראש, אתה רוצה ללכת, כאילו, לכוון עצמך לאיזשהו כיוון מסוים, קרו בעולם אלף ואחד דברים. עוד יותר גרוע, נכון? שלא בהכרח קשורים כאילו אליך. אוקיי, אז מה אתה בא לומר בזה? זאת אומרת שלך יש, כמו שאמרתי, לי יש איזושהי מטרה בחיים, ואני מוכוון למטרה הזאת שיש לי בחיים. וכל מיני דברים שקורים סביבי, אם הם רלוונטיים אליי, הם נכנסים, ואם הם לא רלוונטיים אליי, הם חולפים. בוא נחזור לראשון. המטרה זה להיות מאושר בשלמות, להיות מאושר בשלמות כמה שיותר תמיד, הכי גדול, להיות מאושר פירושו, שהרצון שלך תמיד בזמן אמת יתאים למציאות. אוקיי? כן, אבל לכל מה שקורה סביבי, אם זה אבן שהיא לא קשורה... לא, הדברים שאתה מודע אליהם, בוא נסתפק לדברים שאתה מודע אליהם. שאתה תמיד תחווה רצון... כן, אבל המציאות הזאת היא לא נכנסת בשום פינה... בוא נעשה הפוך, עזוב, בוא נעשה הפוך. שקשורה לשאלה שלנו, משהו כזה. בוא נעשה הפוך. היא לא קשורה, היא בנושא אחר. אני מבין, אז בוא נגדיר את זה הפוך. במקום להגדיר, אושר שאתה רוצה את כל מה שקורה, נגדיר שאין שום דבר שקורה שאתה מודע עליו שאתה לא רוצה אותו, בסדר? נעשה הפוך. יכול להיות דברים שאתה לא יודע שהם קורים ואתה לא רוצה אותם, אבל אין שום דבר שקורה שאתה לא רוצה אותו. בסדר, אז זה בסדר, יפה. עכשיו, אז אנחנו צריכים לשאול שאלה יותר עקרונית, כי אנחנו שאלנו האם בן אדם יכול להביא את עצמו למצב כזה, השאלה היותר פנימית זה האם בכלל מצב כזה אפשרי. כי אולי אני לא יכול להביא את עצמי, אבל יש איזה אלוהים שאם אני אתפלל אליו, לדוגמה, לא, אני שואל את זה ברצינות, כי יש בססר משהו מסוים. יכול להיות מצב, כי יש פה, אמרנו שגם אם אתה רוצה לרצות תמיד את המציאות, זה גם כן דפקט, כן? זה רדיפה. נכון. אנחנו רדפים עליה אחרי מישהו, אנחנו לא חיים בעצם, אנחנו... שאתה אומר, אני עכשיו רוצה תמיד לרצות את המציאות, אתה גם כן לא מאושר. ולכן, השאלה היותר פנימית, לפני שאתה שואל, האם אני יכול לגרום לעצמי תמיד לרצות את המציאות, תשאל, האם בכלל מצב כזה הוא אפשרי? כי אולי בכלל, כי יכול להיות מצב שאתה לא יכול לגרום לעצמך, אבל מישהו אחר יכול לגרום לך, ואז אם תצליח לשכנע אותו לגרום לך, אז הסתדרת. כלי עזר. מה? כלי עזר. כן, למה זה הסתדרת? אם אתה עכשיו נגיד שיש איזה אלוהים מסוים, שהוא עכשיו אם אתה תתפלל מספיק פעמים, הוא יגיד, טוב, יאללה. בוא נגרום לרצון שלך להתאים תמיד למציאות. אז פתרנו את הבעיה בבת אחת, כי אז אתה לא צריך להתאמץ לרצות את המציאות, אתה פשוט מחליף, פשוט, זה כמו מישהו אומר, טוב, כאילו כמו בסרט המטריקס, בוא נחליף לך את הדיסק, אוקיי? כאילו בוא נוציא את הרצון שלך, נכניס לך רצון חדש, הוא תמיד יתאים למציאות. מה אתם אומרים? למה דמיון? לא, ברמת העיקרון. בוא נניח שאין כזה דבר, אבל... אם אין כזה דבר, אז נדפקת. לא, אבל תבין משהו. אם אתה צריך להיות בטוח בזה, כי אם אתה לא תהיה בטוח שאין כזה דבר, אתה תמיד תמשיך לחפש אותו. אם תהיה בטוח שאין כזה דבר, אז אתה גם תהיה מאושר בשלמות. כי תבין שאין כזה דבר, אני בטוח שאין כזה דבר. איך אתה בטוח? אולי יש ואתה לא יודע. בדקת? איך אתה בטוח שיש? אמרתי שאני בטוח שיש. לא מצאנו. למה אתה חושב שיש? מי אמר? לא חושב. הוא אומר אולי יש. בוא נבדוק. לא יודע, אני שואל. נגיד. אין אפשרות לבדוק את זה אפילו. איך אתה יודע שאין אפשרות?
עשה. ההבדל ביני לבינך זה שאני אומר אולי, אתה אומר אתה בטוח. אמר אולי, אולי יש אפשרות, בוא נבדוק. אתה אומר לא, אני בטוח. אם אף אחד לא עשה זה מושל. אולי, אולי יש אפשרות. תן לעצמך את הצ'אנס, אתה יודע. זה, עכשיו. הנושא פשוט, טוב, בוא נתקדם פה בסיפור. הנושא פשוט, כדי לגלות האם יש אפשרות כזאת או לא, צריך להבין איך בכלל נוצרים הרצונות של האדם. קודם כל בוא נבין בכלל איך נוצר הרצון של האדם. מה זה רצון? מה לעשות? תמיד מגיעים באותה נקודה. ברור שזה מתקשר, לא הבנתי שזה מתקשר. הנושא פשוט. אנחנו שואלים שאלה פשוטה. אנחנו רוצים להיות מאושרים. בוא ניתן את ההיררכיה. רוצה להיות מאושר. מאושר זה שתהיה התאמה בין הרצון למציאות. השאלה היא איך אני יכול. במקום לשאול איך אני יכול, האם אני יכול. במקום לשאול האם אני יכול, האם בכלל המצב הזה אפשרי. אוקיי? ועכשיו השאלה היא, אוקיי, כדי שנדע האם ברמה התיאורטית, בוא נחדד את זה אפילו ברמת ההגדרה. האם יכול להיות מצב שיהיה בן אדם שקיים שהוא תמיד רוצה את המציאות באותה מידה? האם זה יכול להיות בכלל מצב כזה תיאורטית? לאו דווקא שזה נובע ממנו. שתהיה ישות כלשהי שתמיד רוצה את המציאות. אז איך אנחנו מתחילים לבדוק את הנושא הזה? מתחילים לבדוק, אוקיי, מה זה בכלל רצון? מה יוצר את הרצונות? מה יוצר את המציאות? מה יוצר את חוסר ההתאמה בין הרצון למציאות? ואז נגלה מי המניאק שאחראי לזה שיש את החוסר התאמה, ואז נבדוק איך משחדים אותו לסובב את זה, להחליף לך את הדיסק. יכול להיות שאי אפשר. אבל אם אתה לא מבין מה אחראי לזרימה של המציאות, מה אחראי לזרימה של הרצון, מה אחראי לקונפליקטים ביניהם, ומי תיאורטית יכול לחבר ביניהם, אז אתה לא יכול לגלות תשובה אם אתה יכול לך, תבין. אם תבין מה אחראי למציאות, מה אחראי לרצון, אז אולי תגלה איך אתה יכול לשלוט בזה או משהו כזה. אני חושב שאני אכנס לכל ה... לא, לא ניכנס. אוקיי, אני רק רוצה שתמיד שנבין בסוף שזה מתנקז אותו, אין אפשרות מילות משם. אוקיי. נדבר, מה רצית להגיד? אנחנו אומרים לרצות על מציאות ולהשתברות עם הרצון. כשמישהו, אני נגיד יהיה במקום הזה, כשאני חס, אני חס, כאילו אני לא אשנה את זה או ירגיע את עצמי או אעשה... אם אני ארצה אני ארגיע את עצמי, כי זה לא... אבל אני לא אעשה משהו בכוח כי משהו. אתה צריך לרצות את מה שאתה רוצה. את מה שקורה. תבין, זה כאילו דבר... תבין, אתה כאילו צריך להיות לפני הרצון שלך. אתה כאילו צריך שאם אתה רוצה לכעוס, תכעס, אם אתה רוצה לא לכעוס, אל תכעס. אתה צריך כאילו להיות לפני הרצון שלך. אבל אם אתה לפני הרצון שלך, אז איך אתה רוצה? אתה כאילו צריך לרצות את כל הרצונות שלך. אתה כאילו צריך ללכת, לצאת החוצה ולרצות את כל מה שקורה. אם אני מתעצבן מחר, אז אני... למה לא? אז אני מתעצבן, כאילו לא... אין שום סיכוי שאני... מבחינתי, גם לאכול ארוחת בוקר זה נקרא להתעצבן. אם אתה לא עצבני, למה אתה אוכל? אתה אומר, לא, אני רעב, אני רוצה לאכול. זה גם עצבים. אם עכשיו לא להרגיע את עצמי, אף פעם גם מתעצבן, כאילו... לא, כי אם אתה רוצה להרגיע את עצמך, תרגיע את עצמך. אבל גם עכשיו כשאני מדבר אני מנסה להרגיע את עצמי כי אני רוצה להרגיע את עצמי אז... אז מה ההבדל? מאוד פשוט, כי עכשיו אתה רוצה לשנות את זה, אחר כך אתה לא רוצה לשנות את זה. אמרת ש... תקשיב, אתה כרגע לא חובש התאמה מוחלטת, אתה כאילו חובה ניגוד בין הרצונות. ברובד מסוים יש לך רצונות שכל הזמן משתנים, וברובד אחר אתה לא רוצה את זה שהם כל הזמן משתנים. אתה אומר לא, אני רוצה תמיד לרצות, תמיד לא לרצות, אני רוצה יציבות. אתה צריך להגיע למצב שבו... נגיד שעכשיו היית רואה מישהו, כאילו שכביכול לא יהיה לך רצון כלפי הרצונות של עצמך, כאילו תנסה לצאת מעצמך החוצה, תמשיך לחיות אותו דבר, אבל תרצה את אותו דבר, אתה מבין? אבל בחוץ כאילו. כאילו תפצל את עצמך, כאילו תצא מעצמך רגע, תסתכל על כל מה שאתה עושה, כולל הכל, ועכשיו תרצה את הכל. כאילו זה ברצון אחר, אתה כאילו רוצה את עצמך מבחוץ. תרצה את כל מה שקורה איתך. זה עדיין לא שתיכנס, אבל עדיין לא שתיכנס. כן, אבל... נכון, למה לא? למה לא? מה רע בזה? מה אכפת לך? הרי טוב ורע לא יכול להיות, אלא אם כן אתה לא רוצה אותו. עדיין יש סיכוי שכן תצא שם, כדי שאתה כועס ולהירגע. אני מסביר לך, מבחינתי, גם בן אדם שאוכל ארוחת בוקר, זה נקרא שהוא לא מרוצה מהמציאות. הנה, אני לא מרוצה מהמציאות, אני שותה. לא, אני רציני. אם אתה מרוצה, אז למה אתה משנה? למה אתה אוכל? למה אתה שותה? למה אתה מדבר? למה אתה זז? אתה מבין? אז אני...
אתה כן תרצה לשנות, נגיד, יהיו דברים שיחיסו אותך, אתה תרצה לשנות.